יאו. נוסע ברכב, כולם משתלבים עם הדרך, אני בכיוון השני. עוד בבית ספר ילדים עשו עליי חרם, זה עשה אותי מי שאני. פגשתי אתמול מעריץ, בן אדם די גזור, האמת הוא הזכיר לי את עצמי. אני מייצג את כל אלה שלא מרגישים חלק וכל הלא מקובלים. מבולבלים, אני אסביר לכם בכמה מילים דברים שבבית ספר לא מלמדים, איך להוציא מהראש את השדים. אנשים לא מקבלים ותמיד כועסים על כל מה שהם לא מבינים. הם יקלטו רק עוד כמה שנים, חבורה של מושפעים משחקים אותה בשפיינים. חוד החנית, אני מביא את השיט כמו קפה שחור אלי. עוד שנעלתי את הקיקס, כולם מסביבי היו עם סנדל תנכי וקטע מלחיץ. היום הם קונים במחיר, היום הנדיר לא נדיר. הייתי קונה אובי בלייט ווי, והיום אפשר לקנות אובי במשביר. אל תשאל כמה יש לי, מי זה אני, אתה זה אתה, אני שומר על זה הכי פרש. מי זה אני, אתה זה אתה, סוף אותי מכל הטרנדי. מי זה אני, קשה להקל אותי ביסודי, התלבשתי שונה מהם. הייתי יושב מאחורה, לוחץ על הדיסקמן, חושב אני אהם, הנה היום אני כל כך לארג', לא תמצאו את המידה שלי ב-H&M. כל עוד הצ'ק שמן, יצאתי בלב שלם. אל תשאל כמה יש לי, מי זה אני, אתה זה אתה, אני שומר על זה הכי פרש. מי זה אני, אתה זה אתה, סוף אותי מכל הטרנד. אתם לא מקשיבים לו, אז אני לא מבין מה קורה פה עכשיו.